אתה אוהב אותי, אז אל תאהב אותי. אל תאהב אותי אם אתה אוהב. חורף מתקרב, אני חושב שלא נשאר בלב מקום לאף אחד אחר להתחמם. אני סוגר את האשנב, ואם אתה חבר שלי תצא עכשיו. אם אתה אוהב אותי אז אל תאהב, כי רק מי שבאמת אוהב אותי יבין. חושך מנשב ברחובות ברלין, רחובות ברלין כבר לא יראו זוג אוהבים שהתנפלו בנשיקות. בסוף הקרב עיניהם ריקות מדאגה, רק זה שיתקרב אליי שוב לא ייגע בי מעכשיו. זה שאוהב אותי הוא לא יאהב,